תגידו מה שתגידו, אבל מאז אותה נסיעה בכביש החוף, סטטיק ובנה לא מורידים את הרגל מהגז. עם הופעות מפוצצות, פזילה לשוק הבינלאומי ולהיט חדש שנדבק טוב טוב לראש של כולם, אז מה באמת אפשר להגיד לזוג שגרם לכל העובדים פה להביא את הילדים איתם היום לעבודה? מה העניינים? זה היה אינטרו יפה. אתה יפה מאוד. כן, אז רגע, אז מה שלומך באמת? כי בדרך כלל שואלים מנימוס, ועכשיו מה שלומך? מצוין, הנה, אני יושב, אני בסדר. איך הצלעות? לא וואו. מה אתה זוכר מאותה נפילה? מה קרה שם? את האמת שאני לא זוכר שנפלתי, כי אני זוכר את ה... שכבר כאב לי. אתה יודע, אני מהצד שלי, אתה יודע, כולם אמרו שצחקתי, ואתה יודע, זה כתב עוד, הוא צחק. לא באמת צחקתי, כי אני פשוט דיברתי וחיכיתי שיעשה את הקטע שלו, היה אמור לעשות, להתחיל את זהב. אבל איך זה מסביר את זה שאתה צוחק עד עכשיו? כי אתה, אז חשבתי שזה, כי זה מצחיק אותי, כי אני ראיתי אותך כאילו בא לעשות סלטה, ונשאר, וכאילו שוכב על הבמה, כי הרגל שלו הייתה למעלה, וזה ככה, לא ראינו את הרגל למטה, כמו שאתה ראית את זה מאחורה. אז מתי הבנת שזה היה באמת רציני? אני בדיוק מדבר איתו עוד, אני מדבר איתו, אבל הוא לא, והוא עונה לי, לא עונה לי, זה מה שהצחיק אותי. אתה יודע, איידי קלום ביטחה את עצמה את הרגליים שלה, לפחות במיליונים, כי הסמל שלה זה הרגליים. אתם מבוטחים? זה דאגתם? אני מבוטח. יש ביטוח תאונות, בטח. עשיתי גם ביטוח לגרון, תכלס. לגרון? כן. הגרון שלי לא שווה הרבה, זה 70-80 שקל גג. לא, דווקא אני חושב. אתה אומר, אתה כותב, אתה עסוק בלכתוב. אני המוח, לבטח את המוח. לבטח את המוח. הגרון שלי לא יעזור. אחי, זה רעיון טוב. רעיון טוב. מה רעיון טוב? אם ילך המוח, למי תיתן את הכסף? תגידו, גומי גם, מוח, אפרופו מוח, גומי גם, אתם יושבים, כותבים את השיר, אז ספרו לי קצת, מה עומד מאחורי השיר הזה? אני אגיד לך מה, בתכלס, שבאנו לאולפן, מה זה, לא עכשיו, כאילו כל הזמן שאנחנו באים לאולפן, הוא תמיד מביא, האמת שגם אני, אבל הוא בדרך כלל היה מביא שוקובו וגומי גם. כאילו יודע שאנחנו אוהבים גומי גם, הוא אוהב חולה על שוקובו. הוא חולה על שוקובו, וכאילו, פשוט עציתי מהסקית, אמרנו, על מה כותבים היום? כאילו, צריך לכתוב משהו, אתה יודע, אנחנו כל הזמן הולכים לאולפן, אומרים, אני אכתוב? נראה לי שעל זה. מזל. ככה, כלומר, ממה שאתם אוהבים, כתבתם על זה. יכלו לקרוא לשיר כאילו טובורג ומנטוס. והייתי קונה משהו אחר. אתם יושבים באולפן, אתם אומרים שמתחילים מצחוקים, והשטויות שאתם כותבים בסוף הופכים להיסטריה, הופכים מדינה שלמה, זה לא מדהים אתכם? אני לא חושב שזה שטויות, כי זה השפה שלנו, ככה אנחנו מדברים בתכלס. שהיא בעיקרה שטויות. חשוב להגיד. תלוי למי, תלוי למי. חשוב להגיד. אחרי שיוצא שיר חדש, כמה מבחינתכם חשוב לראות את הצפיות ביוטיוב, את ההשמעות ברדיו? תשמע, אנחנו צמחנו מהיוטיוב עוד לפני... לפני הכל אני ניסיתי ברדיו גם לפני כן, וגם הוא אני מאמין, אבל באמת באנו ברדיו. רדיו לא היה לי. היה לי סיכוי. אז אני ניסיתי, אתה יודע, לפני זה ברדיו, רדיו, רדיו, בסופו של דבר באמת מי שתמכו בי איתו ביחד זה הקהל. אז אמרת ברדיו לא היה לי סיכוי? להגיד לך שאני לא מסתכל על הצפיות, ולהגיד לך שאני נהנה מזה, אני נהנה מזה. אבל זה לא המדד שלי, ממש לא. המדד שלי זה השטח. סטטיק, אתה אמרת מקודם ברדיו לא היה לי סיכוי, מה זאת אומרת? אז זהו, שזה נהיה לי פשוט עניין אישי שלי, שאני פשוט לא הייתי טוב מספיק. לוקח זמן, אתה יודע, אתה לא מתחיל לשחק כדורסל בשכונה ועובר ל-NBA משם, זה דרך שצריך לעבור. ואז בתקופה, אני חושב שפשוט לא הייתי שם. עוד לא הבנתי מה שאני מבין היום. והביקורות אתם עדיין קוראים? בטח, אני ממש אוהב. אני מאוד חושב שאחת התכונות שלי כאדם זה היכולת שלי להכיל ביקורות כאלה, ואני מאוד מאמין בזה. אני חושב ש... גם כשבן אדם כותב משהו שכואב לך, ואתה לא לגמרי מסכים איתו, אבל אם הצלחת לקלוט שם טיפה של אמת, אם נפגעת, זאת אומרת שמשהו שם אמיתי. אתה מסכים איתי? לא. אז אני קורא את הכל, רוב הזמן אני לא נפגע. אני חושב שאם נפגעת, זה אמיתי. זה לא נכון. למה שתיפגע? כל הדברים שדיברו על אבא שלי ואמרו על אבא שלי, אחי, הכל, ואתה היית קרוב שם. זה חרטה וזה שטויות. באמת, אני אומר, הכל חרטה ושטויות. ברור שאני אפגע, כי בגלל שזה נגע לך באיזשהו עצב אחר. זה נגע בי, כי זה אבא שלי, ברור שזה יגע. כן. אבל אני לא קורא פשוט את הדברים האלה. כן, בדיוק, אבל אני אגיד לך למה זה. אני מאמין שהכל זה חרטה, תמיד אני קורא לזה, מייפים את זה לכיוון יותר יפה, לכיוון יותר מכוער. אני מאוד מבין את בן, אבל מצד שני, כאילו, בהתפתחות האישית שלי, אני חושב שהביקורות האלה עוזרות לי להשתפר. ביקורת אני אוהב שאנשים אומרים לי בפנים. זה אני הכי מעריך. אתה נשמע קצת פגוע. בכל ההתנהלות של התקשורת, בכלל, באופן שמסגרים את החיים הפרטיים שלך. שמע, אני התרגלתי, אני מאז שאני ילד. אחי, אני חי את זה מהאבא שלי, אני מהאבא שלי, מהמשפחה שלי, אני באמת, אני חי את זה עם אמא שלי שעשתה, מהמסית הזאת, פרסומת הזאת שעשתה, למה מעוף. זה, אני חי את זה מאז שאני ילד, אני לא תגיד, אני כבר חסין. אני לא נפגע, אני פשוט לא מייחס לזה חשיבות. זה הכל, באמת. האמת שהוא נוגע בנקודה מאוד יפה, כי... לא היה, מי שהמליך אותנו בעצם, זה לא איזשהו גוף מאוד חזק שהמליך אותנו, אלא הגוף הכי חזק בעצם בעולם, שזה האנשים עצמם, הרחוב. ואת זה, כל עוד אתה זוכר להם את זה, זה לא אמור לזוז יותר מיני.
אבל יש לזה גם מחיר, כי אותו רחוב שבעצם ממליך אותך, הוא רוצה כל הזמן לחבק אותך. מתי היית בקניון לאחרונה, נגיד? יום אחרי ש... שבאת. יום אחרי הצלע. יום אחרי הצלע? כן. זה מסוכן למשל. זה אני לא הייתי הולך לקניון, דווקא בגלל שאומר, אין בעיה לחבק, אבל... אני אגיד לך מה אני לא אוהב, שאנשים נגיד, אני אוכל, ובזמן הפיזית האוכל... הביס גם הורג. נגיד, קרה לי לא מזמן שהייתי במסעדה ואני אוכל, ותוך כדי האוכל, אז אמרו לי, אפשר תמונה עם הילדה? וידאו. אמרתי, אוקיי, באהבה, אני אסיים לאכול. ואז התשובה שלה הייתה, אבל אני צריכה ללכת. זה נגיד, כאילו... מה אני אעשה? אתה כאילו עם האוכל, אתה כאילו... מה? אני יכול להאמר שהצטלמת איתה בסוף? כן. זה היה שכה... אין, אתה חייב לעשות את זה גם, באמת. אנחנו, כמו שאמרנו, באנו משם. לא תעשה את, אתם בוגד בהם. אתם משפיעים מאוד מעבר למוזיקה שלכם. מבחינתכם, יש איזשהו מסר חברתי, פוליטי, מחנך, שאתם רוצים להעביר באיזשהו שלב? אנחנו, אני יכול להגיד לך שאני כן רוצה שהדור הזה יהיה יותר תרבותי. ולכבד את ההורים, לכבד את כל מי שסובב סביבו, שיהיה להם הרבה ביטחון עצמי. זה מה שאני מנסה להעביר כל הזמן, אהבת חינם, בתכלס. בנאל, אתה עוד מעט אבא, אתה בעצמך. אני אבא, כן, אני מתרגש מזה. אני מחכה לזה בקוצר רוח אפילו. באמת. סטטיק, איזה אבא הוא? אתה מכיר אותו הכי טוב, תכלס. בן, וואי, יחיד במינו. כן. הילד יהיה משוגע. זה לא אדם נורמטיבי שיהיה אבא. למה? גם אבא שלי לא אדם נורמטיבי. נכון. בגלל זה אני לא נורמטיבי. נכון, גם אלה שלך כנראה יהיה לא נורמטיבי. לא, הוא לא יהיה נורמטיבי. במיוחד שהוא איתי ועם ג'רופי ועם דורי. בנאל יש פרלמנט תימני שמסתובב איתו כל הזמן. ממש קרוב לעדה בנאל. אז הוא... אז הילד שלך גם... אני משוגעים גם. כן. אז כאילו הילד שלי, חורטל אומרת, אני אשאיר אותו איתכם. לא יודעת איך יחזור. תראה, אתם תחליפו, אתה תחליף חיתולים וזה? אין לי בעיה, מה אכפת לי? כן, תקום בלילה ו... לא יודע אם יהיה לו לוז. כל עוד הוא יחייך אליי, אני אשמח. מתי אתה מתחתן? לא יודע. כי השבוע... אני מאמין בחברות פה. השבוע אורטל אמרה פה בפיפלוס, תגידו לבן אל שיציע לי. אמרתי לך, הכל זה... עזוב אותך שטויות, אני לא מסתכל על הדברים האלה. לא מייחס לזה חשיבות. באמת, מהלב אני אומר. יפה, אז מה אתם הולכים לשיר פה? אל תגידו לי גומי גם, נכון? שוקובו וגומי גם. יפה, הפתעה, אוקיי. טוב, סטטיק ובן אל, תודה רבה לכם. תודה רבה.